מה זה, רוחמי? מה קורה פה? מי זה? מזל טוב, אבא. זה חנינה. בעלי. אנחנו התחתנו. מה? עוד מעט נספר גם לאמא. כן, אבל מה זאת אומרת התחתנתם? מזל טוב, הרב וייס. קידשתי את הבת שלך. קידשת את הבת שלי! אני אפילו לא יודע איך קוראים לך! חנינה טוניק, מזל טוב, מזל טוב. בסדר? בוא נלך לכאן. אבא, אם תרצה לבקש סליחה ולהגיד מזל טוב, אנחנו בבית כנסת וילנה. רוחמי, אני רוצה שתסביר לי מה קורה פה! רוחמי!